קהל נכבד. לא קהל נכבד, קהל ודע. ולא שאנחנו לא חושבים אתכם לנכבדים, להפך. אלא שמאחורי המילה הזו יש רעד קל של פחד ומין תחנונים אליכם, שתהיו נדיבים כלפי ההצגה שלנו. לא רחמים אנחנו מבקשים, אלא קשב. כי כבר עבר הרבה זמן מאז שהתגברנו על האימה בפני האולם. בגלל האימה המגוחכת הזאת, ובגלל שהתיאטרון הוא לעיתים קרובות רק עסק, השירה מסתלקת מן הבמה ומחפשת לה סביבות אחרות בהן אנשים לא נבהלים. למשל מכך שעץ נהפך לכדור עשן. או ששלושה דגים נהפכים בכוחן של מילה אחת ותנועה אחת לשלושה מיליוני דגים שיסבירו את רעה והמול. בחרנו במשל דרמטי במקצב השופט חיים של סנדלריה עממית. בכל מקום חיה ובועטת הנפש המיוחדת הזאת שאנחנו הלבשנו בדמות סנדלרית. ואל תתפלאו אם היא תתגלה כפראית או קיצונית, כי היא תמיד נאבקת. נאבקת במציאות המקיפה אותה, ונאבקת בהזיה כשהיא נהפכת למציאות. אני רוצה להחריב! אנחנו באים! אל תהיי חסרת סבלנות כל כך. אני רוצה להחריב! שקט! עולה תמיד השחר בערים, והקהל שוכח מדמדומי עולם החלומות שלו ובא אל השווקים. כמו שאת עולה את ביתך שעל הבמה, סנדלרונת מופלאה. נתחיל? את באה מן הרחוב. שמעתי מכל ידידי עמנואל. רוצה שאכילך לימונדה? מטומטמת, מטומטמת, מטומטמת!
זה שמצא חן בעיניי יותר מכולם? ימיאנו. אתה הכרת אותו? ימיאנו! שהיה בעל סוסה שחורה, מקושבת בטיפים ובמראות קטנות, ענף של ערבה בידו, ודורבנות לשם נחושת מבריקה. איזה שכמיה לבש בחורף, איזה כבלים של תקופה כחולה, איזה סרטים יפים של משי. בדיוק כזאת הייתה גם לי. אלה שכמיות מקסימות. אתה מה כבר היה יכול להיות לך? למה לך לחיות באשליות? שום סדר לא לבש בחיים שלו בגד כזה. אבל אישה, את לא... והיה לי עוד מחזר. הוא היה חצי אדון. היה כמעט בן 18. גם אני הייתי פעם. החיים שלך לא היית בן 18. לא, כן היה. הוא אמר לי כמה דברים. את מוכנה לשתוק? את תשמעי, אם את רוצה ואם לא, ואני בעלך. היית גוועת ברעב, בלי פלוטונת, בלי בית. למה אהבת אותי? מפנטזת, מפנטזת, מפנסת! תגיד יותר ממה שאתה צריך, ותתעסק בענייניך. מי היה מאמין? קשיש קשיש, שזאת התודה שתיתן לי. תרביץ לי אם אתה רוצה, קדימה זרוק עליי את הפטיש! האישה, אתה סיסטר! איי, איך השפרתי את עצמי, מטומטמת, מטומטמת, מטומטמת! ואם השכנים? ברור, ממו על ידידי, האורחים השכנים! מטומטמת, מטומטמת, מטומטמת! זה מגיע לי. ועוד איך? כן, אדוני, כי בוא נראה. בשביל מה התחתנתי? הייתי צריך לדעת, אחרי ששמעתי הקראות של כל כך הרבה רומנסות, שכל הנשים לא מוצאות חן בעיני כל הגברים, אבל לא כל הגברים מוצאים חן בעיני כל הנשים. ועם כל הטוב שהיה לי, אחותי, אחותי אשמה בזה. אחותי שהתעקשה... מה אם תישאר לבד? ומה אם השם יודע מה? וזה מה שהרס אותי. אך שיקה ברק את אחותי! תנוח בשלום. בוא רגע! בוא רגע! בוא רגע! ערב טוב! איך אני מגיש לך שמצאת? בנות מתקסים על פאק! שמצאת? מנהים את העז לקשקש לי בפנים כמו שהיא מקשקשת לי מאחורי הקש! נה, נשמה טובה. אל תעשי לי סקנדלי. בחיי המסבירים של ישוע, מה את רוצה שאני אעשה לה? את הרי מבינה את המצב שלי. כל חיי אני מפחד להתחתן, כי להתחתן זה עניין רציני מאוד, ובסוף, הרי את רואה בעצמך. רחמנות עליך, גבר! היה לך יותר טוב לו התחתנת עם מישהי מהמעמד שלך. והבית? לא בית, זה בית משוגעים. הלב נקרע, עם אופי נהדר כמו שלך. שלשום, פרסה את החזיר ששמרנו בשביל הפסחא, ואכלנו את כולו. אתמול אכלנו כל היום מרק ביצים ופטרוזיליה. טוב, אז מפני שהתקוממתי, הכריחה אותי לשתות 3 כוסות חלב, אחת אחרי השנייה מבלי להרתיע. איזו חיה פראית! ככה זה שכנה, נשמה טובה. ועכשיו עוד אלך מעומק ליבי אם תלכי לך. איי, לא הייתה אחותך בחיים. נפעת! בדרך תקחי את הנעליים שלך שכבר תיקרתי. כמה תיקח ממני בשבילה? המצב נעשה יותר ויותר גרוע. כמה שאת חושבת. לא בשמיים ולא במים. שתי כזאתות. זה בסדר? את תגידי. שיהיה. אתן לך אחת. גנבת! לא רוצה לשתות ככה את האיש הזה. לא תהנה לשתות אותך. תביאו את הלב. תביאו! את שלא תתני בשבילה 10 כזאתות הן לא זוזות. נחשה, נחשה! לא, מה שאת אומרת. היי, נלך, נלך. בשם אלוהים. התחתנת איתה, עכשיו תאכל אותה. נחשה, נחשה, מה? תקשיבי לי רגע. מה? מה אתה רוצה להגיד לי? תראי בי, כל חיי שידלתי למנוע סקנדלי. אתה עוד מעז לקרוא לסקנדליסטית, כשאני בעצם יצאתי להגן על הכסף שלך? אני רק אומר, שברחתי מסקנדלים כמו שסממית בורחת ממים קרים. סממית? איך זה? זה גועל. היו נתגרם. כן. לפעמים אפילו מעליבים. ואני, למרות שלא הייתה בי אפילו טיפה של פחדנות, לא החזרתי. לא רציתי ליפול על פשר בכללים ובטלנים. זהו. עכשיו שונות. דיברתי ברור. כעת לא אגיד עוד אף מילה. אבל תגיד לי.
שרשרת של כסף ואבנים יקרות שאני מותחת כל לילה? מה עוד אתה רוצה? מה שאתה רוצה, רק לא שפחה. רוצה לעשות מה שבא לי. אל תספרי לי. שלושה חודשים אנחנו נשואים, ואני כל הזמן אוהב אותך. ואת עושה ממני צחוק. אני לא רואה שאני לא בנוי להלצות. אוהב אותי? אבל מה זאת אומרת אוהב אותי? מה זה אוהב אותי? את חושבת שאין לי עיניים, אבל אני רואה. אני יודע מה את עושה ומה את לא עושה, וזה כבר מגיע לי עד לא אכפת לי עד איפה זה מגיע לך, כי אני מצפצפת עליך. הנה לך עכשיו שמעת את זה. את לא יכולה לדבר אליי קצת יותר בשקט. מגיע לך מטומטם אחד שכל הרחוב יתמלא בצעקות. אני חושב שכל זה ייגמר בקרוב, כי אני לא יודע איך... היום לא אוכלים. איך שאתה יכול כבר לחפש לך ארוחה במקום אחר. אולי תצטרכי לחפש ארוחה גם את. עובדים! עובדים, אדוני ראש המועצה. הרבה כסף. מספיק. משהו לא בסדר אצלך. לא. האישה. האישה. זה מה שקורה כשמתחתנים בגילך. בגילך אדם צריך להיות אלמן ואישה אחת מינימום. אני התאלמנתי מארבע. רוזה מנואלה ויזיטסיון ונריקיטה גומז, חונה. בחורות טובות כולן, אוהבות פרחים ומים נקיים, וכולן, בלי יוצא מן הכלל, טעמו את המקל הזה שוב ושוב. אצלי, אצלי בבית עופרים ושרים. אבל אתה רואה איך אני חי. אשתי לא אוהבת אותי. היא מדברת בחלון עם כולם, וזה מרתיח לי את הדם. זה מפני שהיא צעירה ליזה, זה טבעי. אני חושב שהיא עושה את זה כדי לענות אותי. אני בטוח שהיא שונאת אותי. בהתחלה חשבתי שאוכל למשול בה בעזרת המזג הרך שלי והמתנות הקטנות, מחוזת של אלמוגים, טבעות, מסרקות של צלף, אפילו בריות. אבל היא... תמיד היא. ואתה תמיד אתה לכל השדים. שמע, אני מסתכל עליך ולא מאמין שגבר שקורא לעצמו גבר לא מסוגל להחזיק הצער לא אחת אלא 80 נקבות. אם אשתך מדברת בחלון עם כל העולם, אם אשתך מראה לך פנים חמוצות, זה מפני שככה אתה רוצה, מפני שאין לך אופי. עם אנשים, כמה צביטות בריאות במותן, כמה רקיעות ברגל, ותמיד לצעוק בקולי קולות. ואם אחרי כל זה הם עדיין מעיזות לצפצף קוקוריקו, המקל! אין תרופה אחרת. רוזה מנואלה, ויזיטסיון, ואנריקיטה גומז, אחרונה, אחרונה חביבה, יעידו את דבריי מהעולם הבא, אם במקרה הם שם. רק שיש כאן משהו שאני לא מעז להגיד לך. תגיד לי. אני מבין שזה ברברי, אבל אני לא מאוהב באשתי. לכל השדים! כן, אדוני, לכל השדים! כך מנובל שלך, למה התחתנת? הנה, זאת בדיוק כל הצרה. גם אני עצמי לא מבין. אחותי, אחותי אשמה בזה. אחותי שהתעקשה... אם תישאר לבד, יהיה ככה להביא. אני לא יודע מה עוד. היו לי כמה פרוטות והבריאות, ואמרתי, קדימה. אבל ברוכה הבדידות לעת זקנה. אני כבר לא בגיל המתאים לאש כזאת. אש, אש, אש! די כבר לקשקש! המהומה כבר הסתיימה! נצא את קו האש! עכשיו גם אתה שומע. מה אתה חושב לעשות? אופי ציפור, יצאת מדעתך? איש מודל שלום, אני לא רגיל לכל הצעקות האלה, ושכולם ידברו עליי. טוב, תתחרט על מה שאמרת שתעשה. הרי אתה מסוגל לעשות את זה. אבל תהיה טיפש. חבל שלגבר כמוך אין את האופי שהיה צריך להיות בו. ערב טוב. ערב טוב מאוד, כמה יפה היא בגביעה. חושב, כמה יפה שזרת את הברדים בשיער ואיזה ריח ניחוח. יש לך הרבה כאלה במרפסת. זה נכון, את אוהבת פרחים. אני, הם מקסימים אותי. אפילו על הגג הייתי תולעת עצים, ולפני הדלת, ועל הקירות. אבל ההוא שם לא אוהב אותם. טוב, מה הפלא? שכל החיים עושים רק מגפיים. למה כבר אפשר לצפות? ערב טוב. אתה רואה? קצת מחוספסת, אבל יפהפייה.
איזה טלי אידיאלי. אתה לא מכיר אותך. להתראות. מה יצטרר לך הראש בינתיים? לנוח ילדה! איזה בזבוז של מוכן. אם את יודעת שאני מאמין באמונה התפלה הזאת, ובשבילי זה כאילו יריד בי, מדוע את עושה את זה? מה עשיתי כבר? אמרתי לך שאתה לא נותן לי לזוז? נמאס לי כבר להסביר לך, אין שום טעם. מדוע את לא נותנת לי ללכת, אישה? שור, זה בדיוק מה שאני רוצה, שתלך כבר! תני לי ללכת! לך כבר! אצבע.
איזה זכרים עם הגברים האלה? ואיזה... איזה נצלנים? ואיזה... איזה... לך! וואי, כמה קרים לך? אני לא משלימה, אני לא משלימה, איי, איי, איי!
שאצטרך. מה תשתה? מה שגבירתי תגיד. אם כן, החוצה. איי, לי שבשמיים איך שהזמנים משתנים. אל תחשוב שאשב לבכות. דבר לעניין. מה אתה שותה? כוסית, קפה או שתייה קרה? דבר. משהו קר. אל תסתכל בי כל כך לשפך לי אמיץ. אבל אני הולך למות, איי. שעזב אותי הבעל המסכן של הנשמה שלי באשמת כולכם. הייתי סובלת את זה? מה יש לכם להגיד? צריך לזרוק אתכם לרחוב. יפה דיברת. יפה דיברת. את פותחת פה בית יין ומותר לנו להישאר בפנים כמה שאנחנו רוצים. מה? בדיוק מה שאמרתי. מה שאמרת? יש לי להגיד פי שניים, ואני מודיעה לך ולכל אנשי הכפר שכבר 4 חודשים מאז שאני לבד ולא אכנה לשום איש לעולם. כי אישה נשואה צריכה לשמור על המקום שקבע לאלוהים. ואני לא נבהלת משום איש, שמעת? כי זורם בידיו של סבא שלי, הרוכב סוסים ומה שקוראים גבר. הגונה איתי והגונה שלהם. שומרת אמונים לבד, היא אג'ורקית. יש לי די אומץ לתפוס שור בקרנף וכופף לו את הראש ארצה ואחר כך לזלול את המוח על בשיניים האלה. מי אני? ילד שלי. הרואה את אותה מבית לחם. הנה אני כאן. ואתה ללקק משהו? אם תכבדי אותי. היום יש לי חתיכת שוקולד. אני נורא אוהב לבקר אצלך בבית. מפני שכדאי לך. כדאי? את רואה את המכה הכחולה שיש לי בברך? קיבלתי אותה מקוניליו, בגלל שהוא... הוא שר את הפזמון שהמציאו עלייך, ואני נתתי לו בפרצוף. ואז הוא לקח אבן בספייג. את רואה? אוהב לך מאוד? עכשיו לא, אבל קודם בכיתי. אל תשים לב למה שאומרים. אלה היו דברים גסים נורא. מילים גסות שגם אני יודע להגיד, את יודעת, אבל אני לא רוצה. ושאם תגיד, עשי לך פלפל חריף על הלשון שתבער כמו גחלים. למה מאשימים אותך בזה שבא לך זהב? הם. הם אשמים בזה, הם אלה שעושים אותי מולדה. מה אתה מדברי ככה? ספר לי פעם. אני ראיתי את העולם דרך העיניים שלו. כשהייתי רואה אותו בעל סוסתו הלבנה. הפ! את מתחת אותי! לאדון סנדר לא הייתה שום סוסה לבנה. אלה, קצת יותר כבוד. הייתה לו סוסה, בטח שהייתה לו. אבל זה היה לפני שנולדת. בגלל זה, אתה רואה. הכרתי אותו כשקיבסתי בנחל. עד חצי מטר עומק היה אפשר לראות את האבנים צוחקות על הקרקעית. צוחקות ברעד קטנטן. הוא בא בחליפה שחורה, הדוקה, עניבה אדומה ממשי יפהפה, וארבע טבעות זהב שהבהילו כמו 4 שמשות. איזה יופי. הוא מסתכל בי, ואני בו, ואז הוא אמר לי, הפזמון, הפזמון. אתה יודע מה הם אומרים ככה ככה? אז תשאיר לי. בשביל מה? כדי שדע סוף סוף מה הם אומרים. הנה. והגברת הסנדלרת, שעזב אותה בעל, תעמידה בית מרזח, שם גברים יומם ולילה. שבוע זה. אתה בא לסימנותיים, חלוקים דקים של מש, תחמה שבה שמולה. ופעם לא נדבר עוד שירו סתם קרית מה קרה? יחריכו אותי לקנות אקדח מי מגיש כאן? סטן! מה קרה? שהיית צריך לדעת כבר לפני הרבה זמן שאתה בתור ראש המועצה לא היית צריך להרשות אנשים מחברים עליי פזמונים השכנים לועגים לי בפתחי הבתים ובגלל שאין לי בעל שיגן עליי אני רוצה להגן על עצמי ראשי הכפר הזה הם ראשי גלעת אפסים ובסים גלמים יופי דיבר! ילד, ילד, די לצעוק! אתה יודע מה עשיתי עכשיו? הושבתי בכלא, שניים שלושה מאלה ששרו. הייתי רוצה לראות את זה בעיניים שלי. ילד! אמא שלי קוראת לי. מה? אני חייב ללכת, אבל אם את רוצה, אני יכול להביא לך את החרב הגדולה של סבא שלי. זה שיצא למלחמה? אני לא יכול להשתמש בה, את יודעת, אבל
להגיד מילה אחת בלי להעליב. מה כל כך מצחיק אותך עוד מעלתך? לראות אותך כל כך יפה ומתבזבזת. יותר טוב להיות כלב. הרבה נשים הכרתי, שהיו כמו פרגים, כמו ורדים עם ריח טוב. נשים שחרחרות עם עיניים כמו דיו בוערת. נשים שמהשיער שלהם עדיף ריח של נרד וידיים חמות תמיד. נשים שבשתי האצבעות האלה אפשר לחבק להם את המותניים. אבל כמוך, כמוך אין אף אחת. שלשום הייתי כמו חולה כל הבוקר, לפני שראיתי שתי קטנות שלך עם הסרטים התחולים, פרוסות על הדשא לייבוש, וזה היה כמו לראות אותך בעצמך. איי, סנדלרית הנשמתי. שתוק, אדוני ראש המועצה, שתוק! אדוני אב לבנות, גדולות ומוקף משפחה. אסור לו לחזר בצורה מגונה ובלויה כזאת. אבל אני אין מה. ואני נשואה. אבל בעלך עזב ולא ישוב, אני בטוח בזה. ואני אמשיך לחיות כאילו איתי. אבל יש הוכחות מפני שלי הוא אמר שהוא לא אוהב אותך אפילו ככה. אבל יש הוכחות שארבע אנשים שלך שיקיעו אותן הברק, שנאו אותך עד מוות. די לנו. די לנו. והיית לרשותי הייתי מאלף אותך ככה. מה, מה כבוד אתה אומר? סתם הרהרתי שלו היית כפי שאת צריכה להיות, הייתי מראה לך שיש לי את הרצון ואת היכולת לרשום אצל הנוטריון בית יפהפה. מה עוד? עם סלון שהלך 5,000 ריאלים, עם שולחן והגרדלים ווילונות מברוקד ומראות בגובה כל הגוף. מה עוד? ובבית מיטה שמרשותיה מקושטות בציפורים ובעל חבצלות ונחושת. ויש לו גן עם 6 דקלים ומזרקת מים נובעת. אני לא רגילה לכל המטרות האלה. תשכב לך אתה במיטה, תשכב לך בסלון, תנוח לך מתחת לעצי הדקלים בפה פתוח, ותחכה עד שהדמרים יפלו לתוכו. ואני לא זוז מהסנדריה שלי. ואני לא ברשות המועצה. אבל רק שתדעי שגם אם התרנגול יקרא בכוח, השמש לא תגדיל מזרוח. אבל לא אתה ולא אף אחד אחר בכפר מוצאים חן בעיניי. הרי אתה כבר ממש עתיק. הסוף תהיה שזרוק אותך לכלא. רק תעז. מה זה יכול להיות? שדרון בובות! שדרון בובות! אפשר לנוח כאן וגם לשתות משהו אם תרצה? ייכנס, אישי הטוב, יתכבד כאמר נפשך, אני משלם. ואתם, מה אתם עושים כאן? אנחנו הרי עומדים ברחוב, אז אני לא חושבת שנפריע לו. תן להם, אדוני ראש המועצה. אני מניח שזה אתה. הרי מהם אני מרוויח את לחמי. איפה שמעת כבר פעם את האיש הזה? נו, תפעיל אותם קוד. אחרי ששתי כוסים יין. ואתה מתכוון להפעיל אותם אצלי בבית? אם תאשי לי. אז מותר להיכנס? מותר. מתבדר קצת. אז אתה בא מרחוק מאוד. מרחוק רחוק. מסביליה. תוסיף קצת. מאנגליה. מהאיים הפיליפיים. ודאי ראית את המתמרדים. כמו שאני רואה אתכם עכשיו. ואיכם? פי אדם. תתארו לעצמכם, הם כמעט כולם סנדלריות. ואין שבא לקבוצות אחרים? אין. בפיליפינים רק סנדלריות. פיליפינים, הסנדלרים האלה הם טיפשים, אבל כאן באזורים האלה הם חכמים מאוד. נכון מאוד, אף אחד לא שאל אותה. איתי? מסיני מיוחד. מסיני יחיד ומיוחד. יין מענבים שחורים, כמו הנשמות של נשים מסוימות שאני מכיר. אם יש לי נשמה. ששש! ומה טיב העבודה שלך? לא תואר לה ולא הדר, אבל מלאה חוכמה כנהר. אני מלמד את החיים מבפנים. הללויות על סנדלר כנוע והסוררת באלכסנדריה. הרפתקאות פרנסיסקו אסטבן הרב רבן. חייו של השודד הנדיב דייגו קוריינטס. ומעל הכל, אומנות בלימת הפה של נשים קשקשניות וחטופות. את כל הדברים האלה ידע גם בעלי המסכן. הלכה לו לאלוהים. לשתוק! ברגע שיעלה הרצון מלפניך. הקשיבו! וואו, איזה יופי! תקשיב יפה, למה שלא אוהבים משהו. יותר קשה מכתבי הקודש זה לא יהיה. קהל נכבד, הקשיבו לה לסיפור אמיתי ותמציתי זה על האישה האדמונית ועל האיש הסבלה.
כדי שישמש לקח ומופת לכל יושבי העולם הזה. חדדו אוזניים ושכל. כשאבו בניי מדבר, הוא לא דומה לבעלך? שלי היה קול יותר מתוק. מוכנים. יש לי מצמרמורת כזאת. גם לי. בקצה חווה שבקורדובה, בין הרדופים לברת פרי, היו היה רצען צנומה. ולצידו אישה מרצעת. היא הייתה אישה סוררת, הוא איש בעל אורך רוח. רק 20 אביבים מלאו לה, ולא, כבר 50 ומעלה. אין אלוהים כמה הם רבו, רק הביטו בפניה לועגת לבעל רך מזג. קוצים בלשונה ועיניה. זו אישה רעה. כשנענעה סמלותיה ברוח אביב עוברת, הדיפו כל מלבושיה ניחות לימון ומנטה. איזה לימון? לימון? לימוני תפארת? איזה מטעמים יש לה לגברת? ראו מה רבים מחזריה, זהירים בני קומה ותואר, על סוסים גורנים מסוהר בשפע פיפים של נשק, חבר דברים לתפארת. כשחולפים לפני השער, תבריק עליהם השמש שרשרת כתור כפיה. ובדיבורים, המתיקה עם כולם אותה הגברת, והם את סוסיהם הרקידו את החוף על אבני המרצפת. ראו איך עכשיו תשוחח, תתחנחן ותצטעצעה. בעוד פעלה מר הנפש, שר ונועץ המרצעה. אבל ילדה, עמית בוחן שיש לו סיבה לשתות. בבקשה תמשיך. זה מפני שחווה לי עליו ואני לא יכולה להתאפק. אני לא יכולה להתאפק. שקר. בבקשה תפריעו לי. לא קורה. תכף רואים שמה אתם צריכים לדקלם בעל פה. זה נכון. יום שני אחד בבוקר, בערך ב-11:30, כשבלי כל צל שמש השאירה קנים ומטפסי הנחל, כשבמחול עליז על רכס, רוח עם קורלית הייתה עוברת, ועליה תות כמו גשם, שפע של ירוק השאירו. יצאה להשקות את פרחיה המרשעת הסוררת. עצר ידידה בשער סוסתו הקורדוביאנית, נענח לו וכך אמר לה. מוטי, אם לזה תסכימי, בביתך מחר רק שנינו ניפגש לצהריים. מה תעשה בבעלי אז? בעלך לא ימדע לו. מה תעשה לו? החסלך! זריזו, אולי אחנוק לו. יש לך נשק? יותר. יש לי סכין לתגלח. חג כמו טעם. קר כמו קרח. ואין בו אפילו סכין. ולא תשקר לי. אתן לו 10 קירות בסדר ובשיטה שבעיניי היא מצוינת. אחלה בחגורה פודנר, אחלה תפיל מתוק, קצת שמאלה, עוד באותה סביבה בערב בצור קירות בכל פרק. וזה יהיה 1 או 2? עוד הלילה כשיגיע, עם מטען אורות לרצועה, בעיגול תעלת המים. נמצא ברחוב? בעלי, איי, אדוני! מה קרה לו? בעלי עזב אותי בגלל האנשים האלה, ועכשיו אני לבדי, בלי חמימות מאיש. מסכן עונק. מה שאהבתי אותו, הרצתי אותו! זה לא אמת. מה אתה אומר? אני אומר שזה עניין כל כך לא מתקבל על הדעת, עד שנדמה שזה לא אמת. אתה צודק. אבל מאז אני לא אוכלת, לא ישנה, לא חיה. לא היה המגן שלי, השמחה שלי. ואחרי שאהבת אותו ככה, הוא עזר אותך? אני רואה שהבעל הזה שלך לא היה כל כך חכם. תעשה לי טובה, תשמור את הלשון שלך בתוך הנעל. אף אחד לא נתן לך רשות להגיד את דעתך. ותסלחי לי, גברתי, אני לא התכוונתי. שמענה, הוא היה איש מבריק. כן? כן. אתה מכיר את כל השירים והרומנסות ששרים ומספרים בכפרים? כל זה אפס לעומת מה
שהוא ידע. הוא ידע פי שלושה. פי ארבעה. הוא היה מדקנה לי את כולם כשהיינו שוכבים לישון. מעשיות עתיקות שלא שמעת עליהן אפילו. ואני, זה הפחיד אותי ככה. ואז הוא היה אומר לי, נשמה שלי, הרי כל זה קרה רק בכאילו. שקר. קח לך שכל! לא נתן לי להגיד ככה! כנראה זה הגורל שלי. תראה, איש טוב. אמרתי לך ככה כי אני כבר פקעת של עצבים. כולם מתקיפים אותי, כולם מגנים אותי. איך אתה רוצה שלא אקפוץ בכל פעם להתגונן? אם אני בודדה, אם אני צעירה וחיה עכשיו רק על הזיכרונות. אני מבין, ילדה יקרה. אני מבין יותר ממה שאת מתארת לעצמך. כי את צריכה לדעת שעם כל ההבדלים, המצב שלך, כן, אין ספק, הוא ממש כמו שלי. באמת? אותי, אשתי עזבה אותי. מוות זה טוב מדי בשבילה. היא חלמה על עולם שלא היה העולם שלי. אהבה, פטפוטים וממתקים שלא יכולתי לתת לה. ויום סוער אחד, יום של רוח משתוללת, עזבה אותי לעולמי. ומה אתה עושה עכשיו נודד בעולם? אני מחפש אותה כדי לסלוח לה ולחיות את מעט השנים שעוד נשארו לי. אני יודעת, בגלי לא טוב לנדוד באכסניות ובפותגים שפיזר אלוהים. תשתה קצת קפה חם אחרי כל המהומות האלה, זה יעשה לך טוב. אלוהים ישלם לך תגמולך ציפורן אודם שלי. זה טוב? אם זה נעשה בידיים שלך. תודה רבה. היי, כמה אני מקנא בבעלך. מדוע? מפני שהצליח להתחתן עם האישה הנפלאה ביותר בעולם. איזה דיבורים. ועכשיו אני כמעט שמח שאני צריך ללכת. כי את לבד, ואני לבד, ואת כל כך נאה, ואני עם הלשון שלי, נדמה לי שלא הייתי יכול להתאפק מלהציע הצעה מסוימת. שם אלוהים, תפסיק את זה. אני שומרת את כל ליבי בשביל זה שנודד עכשיו בעולם. בשביל זה שאני מחויבת לו, בשביל בעלי. או, אלה דיבורים, ככה מתנהגת אישה אמיתית, בדיוק ככה. נדמה לי שאתה קצת... אין לך שאני מה שאת רוצה, אבל אני מעורב רק באישה שלי, אשתי החוקית. ואני בבעלי, ושוב ישחרר מבעל בעלי. היי, כמה פעמים אמרתי את זה? עד שאפילו החרשים שמרו. היי, הסנדלר של הנשמה שלי. היי, סנדלרית של לבבים. ושומי זה, אף רגע שקט. תפתחי! באתי בריצה את הפרדה. שניים, שלושה צעירים נפצעו בסכינים והם מאשימים אותך. צעירים הרבה מאוד דם. כל הנשים הלכו לשופט כדי שיגרש אותך מהכפר. אוי, והגברים רצו שהשמש שיצלצל בפעמונים בשביל לשיר את הפזמון עליי. אתה רואה? כל הכיכר מלאה באנשים, וזה נראה כמו שוב וכולם נגדך. מנוולים, הם עושים נחשת לצאת להגן עליי. יאללה לך, יכניסו אותך לכלא. צריך לעשות משהו בעצמי. אפשר לראות בכלל על החדר שלך את כל האנשים בכיכר. בוא, אני רוצה לראות בעיניים שלי את הרשות של האנשים. כן, כן, מנוולים! אבל בקרוב אתחשבן עם כולם והם עוד ישלמו לי. איי, בית של... איזה חום נעים עולה מהדלתות ומהחלונות שלך. איזה חלונות איומים, ואיזה ארוחות רעות, ואיזה סדינים אפורים יש בדרכי העולם. ואיזה שיגעון לא לראות שאשתי זהב טהור, הכי טהור בעולם. כמעט שבא לי לבכות. איש טוב! איש טוב! תצא מיד מן הבית הזה, אתה איש הגון, ואסור לך להישאר כאן! זה ביתה של חיי הטרף, אוכלת גברים! שקשה מרשם, מלכודת של גברים! או שהיא תעזוב או שנזרוק אותה מכאן! הלוואי שהייתה מתה! אבל בטח יחי מן הסירה לחסר! די! דם נשפך! את נטבחת לא נשארה לבנה! שני גברים כמו שתי שמשות! גורים! מסכימים! די כבר! זה הכל בהחמדה של בור! זאת, זאת, זאת! אנחנו מצאים בטובתך! אנחנו מזהירות אותך מראש! סכין
סכין תפגוש בסכין, מקל במקל. אבל בלילה, כשאני נועלת את הדלת והולכת למיטה לבדי, יש בליבי מין צער כזה, כזה צער, והגרון כאילו נחנק. השיטה חורקת, אני קופצת. השמשות מצטלצלות מהגשם, שוב קופצת. אני עצמי מנענה במקרה במודי המיטה, פחד כפליים. וכל זה, רק פחד מהבדידות. שם שוכנות הרוחות, שעד עכשיו לא ראיתי. כי לא רציתי לראות. ומדוע את לא משנה את חייך? ואתה, לאן אלך? כאן אני ואלוהים ישפוט. אני מוכרח לצאת הדרך, לפני שירד הלילה. כמה אני חייב לך? שום דבר. לא אסכים. הארוחה בשכר טרחה. תודה רבה לך. טוב, אז להתראות. לכל החיים, בגלל. לא הייתי רוצה להתראות. בעצם, אני הרבה יותר עליזה. איש טוב. הלוואי שימצא לך אלוהים את האישה שלך, כדי ששוב תחיה חיים טובים ואדומים, כמו שהיית רגיל. אני מאחל לך אותו הדבר, עם האיש שלך. את הרי יודעת שהעולם קטן, מה היית רוצה שאגיד לו אם במקרה פגוש אותו בדרכים? תגיד לו שאני אוהבת אותו בכל הלב. ומה עוד? ושלמות 55 שנים, בעיניים של מישהו, אני יותר מכל הדברים שבעולם. היא ילדה, איזה פלא. את אוהבת אותו ממש כמו שאני אוהבת אשתי. אני הרבה יותר. זה לא ייתכן. ותגיד לו שאני מחכה לו, שבחורף הלילות ארוכים. אז תקבלי אותו יפה. כמו מלך ומלכה ביחד. ואם במקרה יגיע ברגע זה ממש? תגיע משמחה. ותסלחי לו על השיגעון שלו. כבר מזמן צלחתי. היית רוצה שיגיע ברגע זה ממש?